ברוכים הבאים לקיבוץ מעגן. שלב מסוים הצטרף אלינו אחד מתושבי הקיבוץ. קיבוץ מעגן הוא קיבוץ נמצא בעמק הירדן, סמוך לחופי הדרומי של הכנרת. הקיבוץ משתייך לתנועה הקבוצתית ונחשב לאחד מהיישובים האזוריים הוותיקים של הכנרת. הוא נמצא על דרום הכנרת מצפון לדגניה. קיבוץ מעגן הוקם בשנת 1949 על ידי קבוצת עולים, בעיקר ניצולי שואה ממזרח אירופה, יחד עם בני הארץ, ציבורים. הם היו חברי תנועת הנוער שרצו להקים קיבוץ שיהיה מבוסס על עקרונות שוויון ושיתוף. אופי הקיבוץ מעגן היה קיבוץ שותפי במשך שנים רבות, אך כמו קבצים רבים בארץ עבר תהליך הברתה. כיום הוא משלב בין אורח חיים קהילתי לבין יישוב פרטי. שלום, איילה, בשמך. ספר לי קצת על עצמך. בסדר, שלום גם לכם. השם שלי זה אלי קדם. אני בן 76, אני נולדתי פה בקיבוץ מעגן וחבר בקיבוץ מגיל 18. עשיתי פה הרבה תפקידים, הייתי מרכז משק, מרכז רפת, אחר כך מזכיר הקיבוץ. באתי גם פה במקום הזה שזה המלון ששייך לקיבוץ מעגן. תספר לי קצת על הקיבוץ, על ההיסטוריה שלו, על המקום. הקיבוץ שלנו הוא קיבוץ מעגן. החברים הראשונים, ההורים שלנו, הם באו מרומניה. היו מרומניה והיה להם שם גרעין, קבוצה כזאת שהם עלו ביחד לארץ. ב-1949 הם התיישבו פה בנקודה הזאת. בהתחלה היו בערך 150 חברים. היום הדור הראשון כבר לא איתנו, אבל יש בנים, ואנחנו בערך 200 חברים, קרוב ל-200 חברים. בהתחלה הייתה רק חקלאות, בעיקר בננות. היום יש פה בננות, אבוקדו ורפת שהיא לא במעגן, היא ברמת הגולן. ולפני די הרבה שנים, ב-1969 התחלנו פה תיירות. בהתחלה זה היה קמפינג, מין אוהלים וקרוונים, ולפני ב-89-90 בנינו ממש מקום של בית מלון עם חדרים, ואחר כך חדר אוכל, ואחר כך בריכות שחייה ולובי. אז יש פה ממש בית מלון שזה גם חלק מההכנסות של הקיבוץ. זה ככה בקיצור. אז מה השתנה בקיבוץ בין העבר להיום? בקיבוץ שלנו מ-2004 עבר הפרטה. מה זה נקרא הפרטה? שעד 2004 זה היה קיבוץ שיתופי, שהכל היה משותף. זאת הכנסות של הקיבוץ, כל חבר קיבל תקציב שווה, לא משנה מה התפקיד שלו. כל משפחה קיבלה אותו תקציב, לא משנה התפקיד, והקיבוץ היה אחראי לכל מה שהחבר צריך. אוכל, בריאות, חינוך של הילדים, הכל היה על חשבון הקיבוץ. לא היה לנו הרבה כסף, אבל הכל שילמו לנו בעצם. הקיבוץ שילם את הכל. זה מאוד שונה היום, הכל השתנה, זה לגמרי אחרת. היום כל חבר אחראי על הפרנסה שלו, על העבודה שלו, הוא מקבל משכורת. אז קודם כל זה לא שווה. המנהל של המלון מקבל משכורת יותר גבוהה, ומי שעובד ברפת או בחינוך ילדים, אז הם מקבלים פחות כסף. אז כבר אין שוויון. דבר נוסף שהשתנה, מקודם כל הבתים היו שייכים לקיבוץ, ולא שילמנו שכר דירה ושום דבר. היום הבית כבר שייך לי, ואני יכול לתת אותו לילדים שלי. אז זה גם השתנה מהקיבוץ הקודם. אז זה בעצם כבר לא קיבוץ כמו שהיה,
זה בעצם לא קיבוץ, באמת, אבל נשארו כמה דברים משותפים. אוכלוסייה בהתחלה התגוררו בקיבוץ בעיקר העולמים שקיימו את הקיבוץ. איך עם השנים הצטרפו משפחות נוספות, גם ילידי הארץ וגם עלמים חדשים. כיום הקיבוץ מאוכלס בעיקר חברי הקיבוץ ותיקים, משפחות צעירות, חלקם תשובה שאינו חברי הקיבוץ. דת ותרבות, הקיבוץ ברובו חילוני. איך הוא שומר על מסורות ישראליות, כמו חגיגת של חגים בקהילה. יש אווירה של שיתוף ושוויון שמאפיינת קיבוצים בישראל. מעגן ידוע גם בזכות קרבתו לכנרת ולמסלולי טיול יפים באזור, כמו הירדן הדרומי, חמאת גדר וגן חוגה. בקיבוץ פועל מלון מעגן עדן שמושך תיירים מהארץ ומחו"ל. תעשייה ושירותים, חלק מהתושבים עוסקים בתעשייה המקומית או עובדים מחוץ לקיבוץ.